מועדים לשמחה לכולם. אנחנו היום נמצאים באושפיזין או של יוסף או של משה. זה תלוי אם אנחנו הולכים על פי שיטת הגאון מווילנה. אז היום יום ההילולה, יום האושפיזין של משה רבנו. אם אנחנו הולכים, שיחה של יוסף הצדיק, אם אנחנו הולכים על פי השיטה של הארי הקדוש, אנחנו נמצאים עכשיו באושפיזין של משה רבנו. המחלוקת ביניהם, האם הולכים לפי סדר הלידה, ואם הולכים לפי סדר הלידה, זה אברהם, יצחק, יעקב, יוסף, זה הסדר, ואחרי זה משה ואהרון דוד. אבל על פי הארי הקדוש לא הולכים לפי סדר הלידה, אלא הולכים לפי סדר הספירות. הספירות, כידוע לכולם, מחולקות לסדר שמכירים את זה יותר מספירת העומר, חגת נהים, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות. עד היום זה ספירת הנצח. זה הספירה. נצח זה מוישה רבינו, הוד זה אהרן הכהן. חז"ל הקדושים אומרים, לך השם הגדולה והגבורה והתפארת והנצח וההוד. ההוד זה בסמיקדוש, כך אומרת הגמרא במסכת ברכות. ולכן כידוע לכולם שהבחינה הזאת של ל"ג בעומר, אם אנחנו כבר נכנסים לספירות, ששם אנחנו מכירים את זה יותר, ל"ג בעומר נקרא הוד שבהוד. הוא נקרא הוד שבהוד, זה מה שרבותינו מסבירים, שרבי שמעון בר יוחאי הוא בהסתרה שבתוך ההסתרה, הפנים שבתוך הבפנים, קודש הקודשים הפנימי, לכן אנחנו גם שרים בר יוחאי בקודש הקודשים, זה הכוונה הוד שבהוד. אבל לא משנה אם אנחנו באושפיזין הזה, באושפיזין הזה אנחנו צריכים לדעת את עבודתנו בימים האלה, זה העיקר, ובואו ננסה בעזרת השם קצת להרחיב בזה עד כמה שידינו משגת. אנחנו יושבים בסוכה, כי בתורה כתוב, בסוכות ישבו שבעת ימים. והחג הזה נקרא חג הסוכות, כי אנחנו יושבים בסוכה, זה מה שנסתווינו. אם תשאלו כל אחד מהנוכחים פה, ואני מבין שאתם שואלים את עצמכם את השאלה הזאת, מה יותר חשוב, נטילת ארבע מינים או ישיבה בסוכה? שניהם חשובים, שניהם מצוות מדאורייתא. בסוכות ישבו שבעת ימים זה מצווה, וגם, או לקחתם לכם ביום הראשון, פרי עץ הדר, כפות מרים, ענף עץ אבות וערל נחל, זו גם מצווה. אז איזה מצווה יותר חשובה? ודאי ובוודאי שישיבה בסוכה יותר חשובה, והסיבה היא שהיא יותר חשובה, כי ישיבה בסוכה יש לנו שבעה ימים, והיום שאין לנו בית מקדש, נטילת לולב היא רק שישה ימים, כי אנחנו לא נוטלים לולב בשבת. רק בבית המקדש היו נוטלים, או במקום שהיה בית דין, כמו שהגמרא מביאה, שלא תוקעים בשופר בשעה שראש השנה חל בשבת, כמו שהשנה ראש השנה חל בשבת, אז לא תקענו בשופר ביום הראשון, רק ביום השני. אומרת הגמרא, כמו שלא תוקעים בשופר, אותו דבר גם לא נוטלים לולב, כי תמיד כי יוצא יום א' דראש השנה בשבת, יוצא גם א' דסוכות, גם הוא בשבת, אז לא נוטלים לולב בשבת. אותו דבר גם לא לוקחים מגילה בשבת, אותו דבר גם מגילת אסתר לא לוקחים בשבת. מגילות אחרות שהן לא חובה כן לוקחים בשבת, כמו השבת קראנו מגילת קהלת, מי שנוהג לקרוא קהלת בבני עדות אשכנז קוראים קהלת בסוכות וקוראים שיר השירים קוראים בפסח וקוראים מגילת רות קוראים בחג השבועות, אז כן קוראים את זה אם זה חל בשבת, שבועות זה לא שייך אבל שיר השירים כן קוראים בשבת. אותו דבר גם קוראים מגילת קהלת, השבת קראנו מגילת קהלת, אז זה כן מטלטלים בשבת, מזה אין חשש, אבל מקריאת מגילה שהיא חובה, את זה אנחנו לא עושים בשבת, מחשש שמא יטלטל ברשות הרבים. אומרת הגמרא, כמו שאתה חושש לשופר, אותו דבר אתה חושש גם למגילה וגם ללולב. האמת היא שהבני ססחר באחד המקומות כותב דבר מאוד מעניין, כשיעקב אבינו תיקן את השבת, הוא הראשון ששמר שבת עד שלא ניתנה, כמובן שהאדם הראשון כבר עשה ויחו לה שמיים וארץ וכל צבאם, אבל לא ניתנה להם עדיין מצוות. הפעם הראשונה שניתנה לנו שבת היה במרא. מרא בין המצוות שניתנו לנו היה שבת, דינים, כיבודיו, אבל האבות הקדושים קיימו את התורה עד שלא ניתנה,
המפורש ביותר לגבי השבת מופיע אצל אברהם אבינו, אצל יעקב אבינו. הוא המפורש. אברהם תיקן, תגיים אפילו עירוב תבשילין. אצל יעקב אבינו עשה עירוב תחומין. הוא הראשון שתחם שבת. איפה הוא עשה את זה? כשהוא הגיע לשכם. הוא הגיע לשכם ושם הוא תחם את עניין השבת. זה היה שם. כותב אבני יששכר דבר מעניין מאוד. ברגע שהוא תיקן את השבת, גילה יעקב אבינו שיש כוח בשבת, שיש לה אפשרות לעשות את אותה פעולות גם בלי שופר. דהיינו, השבת יש לה כזה כוח שגם בלי שופר כאילו תקעת בשופר. בשבת יש כזה כוח שגם אם לא נטלת לולב, כאילו נטלת לולב. האמת היא שזה מופיע בשאלה של תורה לשמה של הבן איש חי, הוא שואל את השאלה הזאת, איך יכול להיות ששבת תבטל בגלל חשש שמישהו יטלטל? הרי יש לנו שבת, כאלה סגולות, כולנו יודעים שהשופר מעביר את הקדוש ברוך הוא מכיסא דין לכיסא רחמים, למה אנחנו לא משתמשים בזה? אבל העומק שבזה כותב הבני יששכר, וגם האמת היא שהתורה לשמה כותב שמה, שהשבת יש לה כוח, וכוח מיוחד של השבת, לגרום לכך שלא יצטרכו שופר. השבת פועלת אותו דבר, מה עושה השופר? ממליכים את הקדוש ברוך הוא למלך, ישמחו במלכותך, שומרי שבת וקורא עונג. אבל אותו רגע שאתה שמח בשבת, זה ישמחו במלכותך, אתה ממליך את הקדוש ברוך הוא. אותו דבר גם בלולב, אותו כוח יש לנו גם בלולב. כותב הזה הספר בני יששכר, דבר מאוד מעניין, אומר, ויבוא יעקב שלם עיר שכם. אומר, שכם זה ראשי תיבות של שבת, קלה, מלכתה. זה שלוש שמות שיש לשבת, כך הוא מביא. והשבת הזאת שיש לה שבת, קלה, מלכתה, יש לה כוח לפעול במצוות כמו שיש לנו, בשבת פועלת כבי שלושת הדברים. לכן כתוב, ויבוא יעקב שלם, שלם ראשי תיבות שופר, לולב, מגילה. יעקב אבינו עשה את שלושת הדברים האלה ופעל שיש כוח בשבת, לא יצטרכו שופר בשבת, לא יצטרכו לולב בשבת וגם לא יצטרכו מגילה בשבת. זה הכוח שיש לנו, כך כותב אבני יששכר. אנחנו נמצאים בחג שהחג כל כולו הוא של יעקב אבינו. אף על פי שהיסוד של סוכה מגיע מאברהם אבינו, כמו שכתוב בחז"ל, וישענו תחת העץ, אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, אתה עשית שישענו תחת העץ, אני אשלם לך. מה אני אשלם לך? אתן לבניך מצוות סוכה. אז המצווה שיש לנו, מצוות סוכה, מקורה מאברהם אבינו, שם הופיע פעם ראשונה. אבל הטור מביא בשם אחיו, אמר לי אחי הרב רב יהודה, שלושת הרגלים כנגד שלושת האבות, פסח כנגד אברהם, שנאמר לושי ועשי עוגות, ושבועות כנגד יצחק, למרות שהוא לא מצא פסוק לגבי יצחק, הוא רק מצא שתוקעים בשופר מהקרניים של העיל. זה שהקדוש ברוך הוא תקע בשופר במעמד הר סיני, זה היה מהקרן של העיל. כך כותב הפרקי דרבי אליעזר, וכך הוא מביא אותו. כך הוא מביא הטור בשם הפרקי דרבי אליעזר. הדבר השלישי שקרה, זה כמובן יעקב אבינו, יש לו פסוק, ויעקב נשא סוכותה, ואיבן לו בית ולמקנה הוא עשה סוכות, על כן קרא שם המקום ההוא סוכות. פסוק שמופיע בפרשת וישלח, זה הפעם הראשונה שמופיע סוכות בתורה. טוב, עד כאן הדברים שיש לנו, וכמובן אני רוצה להיכנס קצת יותר לעומק ברשותכם לנושא מאוד מעניין. למי ששם לב, והוא קרא בתורה בעזרת השם בשבת האחרונה, שהיה יום הראשון של יום טוב, לא נתנו ארבע מינים, אבל קראנו בתורה, קודם כל, ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר כפות מרים. גמרנו את זה, אומרת התורה, בסוכות ישבו שבעת ימים. על פי הסדר של התורה, מה שחשוב יותר זה ארבעת המינים. אתה רואה שהתורה קודם כל מתייחסת לארבע מינים. ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר, כפות מרים, ענף עשבות וערבי נחל. זה הדבר הראשון. אם אתה רואה שזה הדבר הראשון, פירוש הדבר שזה החשוב יותר. השאלה היא למה באמת זה יותר חשוב? למה זה יותר חשוב? בגלל שלולב יש לנו רק שישה ימים, וסוכה יש לנו שבעה ימים. לולב, גלת תור דקה אחת, יצאת ידי חובה, אתה לא צריך יותר מאשר דקה אחת לטלטל את הלולב ונענע אותו. זה שאתה מנענע אותו לכל הרוחות, זה בסדר גמור, אבל מעיקר אתה עושה פעם אחת, אתה עושה ככה, יצאת ידי חובה, אתה לא צריך יותר מזה. ולכן הסוכה, אתה אוכל בסוכה, ואתה ישן בסוכה, ואתה שותה בסוכה, ומטייל בסוכה, בסוכה אתה חי כל השבוע. תשבו כי אין תדורו, אתה לא כותב לולבו כי אין תדורו. הלולב זה דקה, חמש דקות, עשר דקות, אם אתה רוצה בתפילה, אתה מחזיק אותו משום חביבות המצווה, ישנם אנשים שמחזיקים אותה מההלל ועד הסוף, זה נחמד מאוד. אבל למה מציבים את ארבעת המינים כדבר מרכזי שמופיע קודם? זו השאלה. שכל אחד שואל את עצמו ברגע שהוא קורא את הפסוקים האלה בתורה.
ואני רוצה ברשותכם להיכנס לתוך הנושא הזה. והיום בבוקר ראיתי מדרש פליאה, באמת מדרש פליאה. יש פסוק בספר מלאכי, אומר הנביא, אהבתי אתכם, אמר השם. מה כתוב בהמשך של הפסוק? ואוהב את יעקב ואת עשיו שנאתי. כך כתוב. אומר המדרש, אמר עשיו לקדוש ברוך הוא, למה אתה שונא אותי? ואת עשיו שנאתי, למה אתה שונא אותי? בטח יש לי עבירות, לכן אתה שונא אותי. גם לאח שלי יש עבירות. נו, יש לו שאלות יפות. נו, אתה תחשוב את העבירות של עשיו מול העבירות של יעקב אבינו. אומרת הגמרא, עשיו בגיל 15, תינוק, כבר היה לו עבירות באותו יום. אומרת הגמרא, בא נערה מורסה, כפר בעיקר, כל מה שחזל מביאים שם, הגמרא מסרת בבא בתרא על גבי עשיו. שואל אותו, למה אתה שונא אותי? ככה שואל עשיו את הקדוש ברוך הוא. עבירות? גם לאחי יש עבירות. שואל אותו, ברוך הוא, איזה עבירות? אמר לו, לקח שתי אחיות. מצא לו פציינט הזה, מצא לו אחד, שתי אחיות. ומי אשם בזה שהוא לקח שתי אחיות? מי אשם? שעשיו רצה להרוג אותו, הוא ברח לשם. עשיו לא רצה ללכת ללובון. למה הוא לא רצה ללכת ללובון? ראיתי פעם בספר דברי חיים, שזה מקובל ספרדי קדום, אני לא זוכר את השם שלו, רבי חיים, אני לא זוכר את השם שלו, הוא כותב שעשיו פחד ללכת ללבן. למה הוא פחד ללכת ללבן? כי לבן היה עובד לטרפים. היה עובד לטרפים, היה לו טרפים בבית. ואת הטרפים, כתוב בפרקי דרבי אליעזר, עושים מראש של בן אדם ג'ינג'י. מזה עושים טרפים, שוחטים אותו, מורידים לו את הראש, תולים אותו, שמים לו טס מתחת לפה, והוא מוסר טרפים. היות ולבן היה ג'ינג'י, היות ועשיו היה ג'ינג'י, הוא אמר, אם אני אלך אליו, אני אלך לישון, הוא יוריד לי את הראש, יעשה מיני טרפים. שיקח הוא את הבת שלו, אני לא הולך לשם. הוא פחד ממנו, גם הוא פחד מלובון, זה מה שכתוב, למדנו כאן. טוב, רבותיי, אומר לו, ואם תגיד אני השם, כך הוא אומר לו, אולי תגיד שאני השם שלחתי אותו לשם, שואל אותו עשיו, אבל למה נתת לו את הסוכה? כך הוא שואל אותו, מה פתאום נכנסת אותו לסוכה? מדרש פליאה, המפרשים, ראיתי מאור עיניים, ועוד מפרשים שמדרש פליאה, שואלים מה הקשר שהוא רוצה, מה פתאום נתת לו את הסוכה? מה הקשר בזה? ואהב את יעקב נתן לו את הסוכה. מה אתה מתנפל על הסוכה דווקא? מה הפליאה? טוב, מדרש פליאה, אני בהתחלה חשבתי שזה מדרש שהוא לא מדרש קונבנציונלי, אבל היום בבוקר הגעתי למסקנה שזה מדרש פליאה, למרות שבכמה מקומות ראיתי שבספר של הרב טהרני הוא כותב זה מדרש תנחומה בפרשת וישלח, בדקתי שם, זה לא נמצא לא בתנחומה הקדום ולא תנחומה ישן, מקום אחר ראיתי שהוא מביא את זה בשם מדרש על כוסר אובני, פתח זה גם שם לא היה, אבל במדרש פליאה עוד קוף ג' ראיתי את זה היום בבוקר, חי, הבאתי לכם את זה משעה 8 בבוקר, נו, אז יש את זה במדרש, זה נמצא, מדרש פליאה. והשאלה היא, מה הוא רוצה מסוכה? זה השאלה המרכזית, ואני רוצה בעזרת השם קצת להיכנס לתוך הסוגיה הזאת, ולנסות להבין כאן דבר נפלא. דבר ראשון, צריך לדעת יסוד נפלא בעבודת הסוכה. ידוע לכולם שהקדוש ברוך הוא, התוכנית הראשונית שלו בששת ימי בראשית הייתה שחג הסוכות יהיה בחודש אלול. ככה הקדוש ברוך הוא רצה בראשית הבריאה. כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא רצה שחג הסוכות יהיה בחודש אלול. הדברים מפורשים במדרש ילקוט שמעוני, פרשת פנחס, או תשפ"ב. אמר רבי לוי, ביקש הקדוש ברוך הוא ליתן בכל חודש וחודש מחודשי הקיץ מועד. הקדוש ברוך הוא רצה שכל חודש בקיץ יהיה חג. בניסן פסח, באייר פסח שני, בסיוון שבועות, בתמוז יום הזיכרון, באב יום הכיפורים, באלול סוכות, בתשרי שמיני עצרת. כיוון שחטאו ישראל בעגל, נדחו כל המועדים לתשרי. זה מה שנאמר במדרש ילקוט שמעוני, ממרה של רבי פנחס. זאת אומרת, כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם ותכנן תכנון איפה יהיה חגים, הוא לא רצה שיעבור עלינו חודש אחד בלי חג. כל חודש יהיה לנו חג. ככה תמוז אין לנו חג, אנחנו רק מחכים שבעזרת השם, השם יתברך יהפוך את צום הרביעי לששון ולשמחה למועדים טובים, אז יהיה לנו חג. באב גם אין לנו חג, יש לנו אבלות, אנחנו עושים תשעה באב. וחוץ מזה גם באלול אין לנו חג, נכון? יש לנו חג שאומרים סליחות, אבל אין לנו חג. אז אלא הקדוש ברוך הוא רצה שכל חודש וחודש מחודשי הקיץ יהיה מועד. בניסן פסח, באייר פסח שני, בסיוון קטן תורה זה יש. תמוז היה אמור להיות יום הזיכרון. זה מה שאמור להיות, לא ראש השנה, כי הוא לא ראש השנה. יום הזיכרון. שמעתי מהגאון רב מוישה שפירא,
שאמר שזה היה יום הזיכרון, היינו חוגגים את קבלת הלוחות הראשונות. היה יום חג על קבלת הלוחות. ככה קיבלנו את הלוחות, משה רבינו היה יורד, אם לא היינו עושים את העגל, היינו חוגגים את קבלת הלוחות, זה היה יום חג. אז זה היה יום הזיכרון, אתה אומר, ברוך אתה השם, מקדש ישראל ויום הזיכרון. לא, זה לא ראש השנה, זה יום הזיכרון. היית אחרי זה, אחרי שלושה שבועות, 21 יום, היית מגיע ליום הכיפורים. יום הכיפורים היה אמור להיות בתשעה באב. זה היה התוכנית. מה היה חג בתשעה באב, דווקא בתאריך הזה, היה יום הכיפורים. אומר, הסיבה היא שהיה יום הכיפורים בגלל סיבה אחת. כי המרגלים חזרו בערב יום כיפור, בערב תשעה באב, שהיה אמור להיות יום כיפור, הם חזרו והוציאו דיבה על הארץ. אם הם היו חוזרים בערב תשעה באב ואומרים שהארץ הזאת טובה מאוד מאוד, מה היינו זוכים? היינו זוכים ליום חג של כניסת עם ישראל לארץ ישראל. וכניסת עם ישראל לארץ ישראל היה מקל לנו יום חג של מחילת עוונות. יום כיפור היה באותו יום. על הדרך, אני רוצה לתת לכם מתנה יפה מספר שנקרא בשם זאב יטרף. הספר זאב יטרף הוא ספר שחיבר אותו הרב זאב הוברמן. ברוך אתה אדוננו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברי. חיבר אותו הרב זאב הוברמן. הרב זאב הוברמן היה תלמיד חכם מופלג, היה בארצות הברית, בלייקווד בארצות הברית. הוא נפטר לפני בערך עשור שנים. השאיר אחריו לברכה, אני חושב, אולי 50 ספרים. אולי 50 ספרים. לפחות מחצית מהם יש לי בבית, אבל יש יותר, אני כבר הפסקתי לקנות, אבל הוא היה הגאון הכי מובהק בתורת המהר"ל, היה הרב הוברמן בדור האחרון, והוא, יש לו ספר על תשעה באב. בספר שלו על תשעה באב יש 440 עמודים, 440 עמודים על תשעה באב. זה לא חוכמה גדולה, כי אני הוצאתי השנה ספר על תשעה באב, יש שם למעלה מ-600 עמודים, אבל אצלי יש שם הרבה סיפורים, אצלו אין סיפורים. 440 עמודים, רק מהר"ל, ביאור תשעה באב. הסיפור היחיד שיש לו שם זה קמצא בר קמצא. זה הסיפור היחיד. מתחילת הספר ועד סופו, זה הסיפור היחיד שתמצאו שם. ועוד סיפור אחד על נירון קיסר, אבל חוץ מזה אין שם סיפורים. אבל הרעיונות שלו, רעיונות עמוקים מאוד. באחד המקומות שם בספרו, כותב הרב דבר פלא. הוא שואל שאלה, איזה תענית יותר חמורה? מעט ארבעת התניות שיש לנו על חורבן הבית, 17 בתמוז, 9 באב, צום גדליה ו10 בטבת, איזה תענית הכי חמורה? אז כולם יגידו פה אחד, 9 באב, 25 שעות, גם לא להתרחץ, גם לא סיכה, גם לא נעשה סנדל, גם לא תשמיש, ודאי, זה עשה 9 באב, הכי חמור. ככה כולם יגידו פה אחד. אומר הספר זאב יטרף, יש לך טעות. בדברי חכמנו, חמור או לא חמור, זה אם אפשר להזיז אותה או אי אפשר להזיז אותה. אם אפשר להזיז את התענית הוא פחות חמור, אם אי אפשר להזיז את התענית הוא יותר חמור. זה כל השחיפור. לא 25 שעות תענית, זה לא השיקול, לא 25 שעות תענית, ולא שום דבר אחר. אפשר לנייד אותה או אי אפשר לנייד אותה, זה הסיפור. תשעה באב חל בשבת עובר ליום ראשון, 17 בתמוז חל בשבת עובר ליום ראשון, צום גדליה, היחידי שאי אפשר לנייד אותו, 10 בטבת. אומר רבי דוד אברהם, אם זה חל בשבת, מתענים בשבת. אם התענית הזאת חלה בשבת, מתענים בשבת. היום זה לא חל בשבת, אבל בשנת תשפ"ד, אם לא יבוא משיח עד 10 בטבת, אנחנו נתענה ביום שישי. תענית 10 בטבת תהיה ביום שישי, אנחנו נכנסים לשבת מעונים מהתענית שנקראת 10 בטבת. מתענים ונכנסים לשבת, הכוס שתייה הראשון שאתם שותים, זה בורא פרי הגפן. יפה מאוד. אם תגידו קודם שלום עליכם לפני הקידוש או אחרי הקידוש, השאלה כמה אתם בדרמות על זה שלא אכלתם 12 שעות. מי שבאמת יהיה בדרמה שהוא לא אכל 12 שעות, אז יכול להיות שאפשר להקל שקודם כל יגיד בורא פרי הגפן ואחרי זה יגיד שלום עליכם, כי המלאכים לא צמו בו היום, אז אין להם בעיה לחכות עם השלום עליכם. אבל בכל אופן, אנחנו נכנסים לתענית מעונים, נכנסים לשבת. אומר הרב, דע לך שעשרה בטבת היא החמורה ביותר. למה? כי נאמר עליה בעצם היום הזה, אומר הנביא, בעשירי לחודש העשירי, בעצם היום הזה, שמח מלך בבל על ירושלים. אם נאמר בעצם היום הזה, סימן שזה דוחה שבת, כמו יום הכיפורים, בעצם היום הזה תענו את נפשותיכם בתשעה לחודש בערב, זה דוחה שבת, זה מה שכתוב כאן. אז התענית הזאת היא תענית חמורה שדוחה שבת, עשרה בטבת. יפה מאוד. בא הספר זאב יטרף ושואל שאלה מאוד יפה. למה אין לנו את כל חומרי תשעה באב בעשרה בטבת?
אם אתה אומר שהתענית החמורה ביותר היא עשרה בטבת, היא החמורה, אז איסור סיכה, נעילת הסנדל ותשמיש, היית צריך לשים בעשרה בטבת, לא בתשעה באב. אם אתה אומר שאתה מסתכל מה אפשר להזיז מה לא, זה לא ניתן להזזה, זה הכי חמור, אז תשים את לא את כל החומרים, למה אתה שם את זה על תשעה באב? כך הוא שואל, הוא אומר תשובה יפהפייה, אומר הספר זאב יטרף דה לך, למעשה מדרבנן לא היה מציאות כזאת שתגזור חמישה עינויים, רק איסור אכילה ושתייה, מה זה סיכה נעילת הסנדל ותשמיש, זה קשור ליום כיפור, מה זה קשור לתעניות מדרבנן, מה התשובה? אומר פשוט מאוד, היות ובמקור תשעה באב היה אמור להיות יום כיפור, השאירו את כל חומרי יום תשעה באב ביום הכיפורים. למה? היות ובמקור זה היה צריך להיות יום כיפור, אז השאירו שם את חומרי יום כיפור. מי אמר לך שזה כך עתיד להיות? כך היה אמור להיות? הוא מצא מדרש באיכה. אומר המדרש בפתיחה לאיכה, פתיחה כ' ג', אילו זכינו, היינו קוראים היום, כי ביום הזה יכפר עליכם לתאר אתכם, עכשיו שלא זכינו, נקרא בתורה, כי תוליד בנים ובני בנים ונושנתם בארץ. זה הראיה שמביא הרב זאב יטרף. רבותיי, ישנה ראיה יפהפייה, שכך היה צריך להיות התוכנית המקורית מספר שנקרא קנה חוכמה. אומר הספר קנה חוכמה, תפתח את התורה בפרשת משפטים, אומר את התורה בפרשת משפטים, חג האסיף בצאת השנה. כך אומרת התורה בפרשת משפטים. חג האסיף זה חג הסוכות. חג האסיף בצאת השנה. מה זה צאת השנה? אלול. תדפדף עוד כמה דפים, הגעת פרשת כי תישא, מה כתוב שם? חג האסיף תקופת השנה. כותב רש"י תחילת השנה. שואל הספר קנה חוכמה, לא הבנתי. כאן אתה אומר שמה? בסוף השנה. כאן אתה אומר זה תחילת השנה, אז תחליט. סוכות זה תחילת השנה או סוכות זה סוף השנה? מה זה? אומר תלוי. בפרשת משפטים זה לפני חטא העגל. אם זה לפני חטא העגל, אז זה בחודש אלול. אז מתי זה? בצאת השנה. פרשת כתיסו זה כבר לאחר חטא העגל. אם זה אחר חטא העגל, אומרת התורה, חג הסוכות, תחילת השנה. אלה הדברים שכותב הספר קנה חוכמה. בא משך חוכמה, ואומר, תראה, לפני חטא העגל בכלל לא קראו לזה חג הסוכות. איך קראו לזה? חג האסיף. כך זה נקרא בתורה. למה זה נקרא חג האסיף? גם בפרשת כתיסו, גם בפרשת משפוטים, בשתי המקומות זה נקרא חג האסיף. למה? עדיין בכלל לא עלה ברעיון שנשב בסוכה. למה? משום שעדיין לא היה חטא העגל. לא היה חטא העגל, לא ישבנו בסוכה. אז איזה חג היה? שברוך השם נגמר האסיף, ונגמר ברוך השם הפירות, ואנחנו שמחים ברוך השם בהון הגדול שקודם ברוך הוא נתן לנו, ובשפע שהוא השפיע עלינו. יפה מאוד, זה צריך להיות החגיגה הגדולה שיש לנו. זה השמחה. מתי נולד חג הסוכות? חג הסוכות נולד בעקבות חטא העגל. חטא העגל הביא לנו את חג הסוכות? התשובה היא כן. בא הגאון מווילנה, מחר יום הדילול הדילי, אבל היות וההילולה של פה, של המנוח, זה תמיד יוצא בהילולה של רבי נחמן, אבל אנחנו נקדים משהו מהגאון מווילנה שקשור למחר, אבל בעזרת השם ניתן גם מתנה לרבי נחמן משהו. קרוב בין, אי אפשר בלא כלום, אי אפשר, צריך להזכיר משהו מבעל ההילולה. שואל הגאון מווילנה, תגיד, למה יושבים בתתווה בחודש תשרי? מה קרה? אם זה זכר לענני כבוד, ענני כבוד היה לנו בניסן, אייר, סיוון, תמוז, אב, אלול, כל השנה. מה התלבשת דווקא על תתווה תשרי? אותה שאלה אתה יכול לשאול על אלול. אם אתה אומר שהתוכנית המקורית של סוכות תהיה באלול, למה דווקא? אני לא יודע. אבל שהשאלה היא, למה בתשרי? אם כבר אז כבר, למה בתשרי? אומר הגאון, מבין לחידוש עצום. אז הטור כותב שכולם עכשיו מקפלים את הסוכות שלהם ואנחנו פותחים. ככה כותב הטור. אומר הגאון מבין לה לא. הסוכות, יצאנו ממצרים, כתוב, היסו בני ישראל מרעמסי סוכות, הקדוש ברוך הוא הקיף אותנו בענני כבוד. ענני כבוד האלה שאיתם יצאנו ממצרים ולוו אותנו עד מעמד הר סיני, הלכו להם ביום שעם ישראל עשה את העגל. ביום 17 בתמוז הסתלקו ענני הכבוד האלה שבאו איתנו מרעמסי סוכות, עד שהגענו להר סיני, הלכו להם העננים. הלכו להעננים ועם ישראל היה תחת כיפת השמיים במשך בין 85 ל-87 ימים, היו תחת כיפת השמיים חשופים לשמש ולשרר. 85 ימים גימטריה סוכה בלי וב, היינו בלי זה. או 86 ימים כנגד מה שאמרו, קום עשה לנו אלוקים אשר הלכו לפנינו, אתם קראתם לו אלוקים, נשאיר אתכם חשופים לשמש, נראה מי האלוקים שלכם. עם המן, עם העננים, או אתם תלכו לעבודה זרה. כך כותב הספר שמן ראש. פירוש הדבר, שהקדוש ברוך הוא הוריד לנו את ענני כבוד, והיינו חשופים לשמש ולשרר. מתי חזרו ענני הכבוד? אומר הגאון מווילנה, כך מביא עבודת הגרשוני על שיר השירים,
בשעה, כך הוא כותב, בשעה שעם ישראל, משה רבנו ירד משמיים ביום הכיפורים ובישר להם על מחילת חטא העגל, למחרת יום הכיפורים הוא התקיל את כולם, שנאמר, ויקל משה את כל הדת ישראל, מחרת יום הכיפורים היה, ציווה אותם לעשות משכן, ובני ישראל עושים משכן לקדוש ברוך הוא, והמשכן הזה בא מהתרומות של פרשת תרומה, זהב, הכסף ונחושת, חלד וארגמן וכולי, גמרנו את הציווי, ביום י"ב י"ג הביאו תרומות, ביום י"ד העביר משה רבינו כל במחנה, המלאכה הייתה דיים ויותר, וביום ט"ו מסר משה רבינו לאומנים לעסוק במלאכת המשכן, וחזרו ענני הכבוד, אומר הגאון מווילנה, ולכן אנחנו יושבים בסוכה בט"ו בחודש. על הדרך מתרץ הגאון מווילנה את השאלה של החידה. החידה מביא איזה 7-8 תירוצים על השאלה למה אנחנו עושים זכר לענני כבוד ולא עושים זכר לבאר ולמן. יש לך באר ומן, למה אתה לא עושה זכר להם? אז הוא מביא סיוס, תירוץ אחד שרבי חיים כפוסי, ותירוץ אחד בשם האלפנדרי, והבני ססחר מעתיק אותו במאמר י' בסוכות בהרחבה גדולה. התשובה שעונים, אנחנו יש לנו תשובה אחת פשוטה, מהי התשובה? כותב החידה מדילי, מן ובאר היה גם לערב רב, ענני כבוד היה רק לעם ישראל, אנחנו לא חוגגים חגיגה של הערב רב, ענני כבוד לא הכניסו את הערב רב, למה? הם היו עבדי עבודה זרה, הוציא אותם ואת שבט דן החוצה, אז הם לא היו שם בכלל. אז מה המהות שלנו? אנחנו חוגגים דבר אחד, מה החגיגה שלנו? ענני כבוד שהיה לנו, לעם ישראל. אם זה היה לעם ישראל אנחנו חוגגים, ככה אומר החידה התשובה שלו, תשובה אחת. אומר על פי הגאון מווילנה יש לנו תירוץ חדש לגמרי. ענני הכבוד זה הדבר היחידי שפסק מעלינו. המן, המשיך מההתחלה. הבאר, מההתחלה. העננים הראשונים הלכו הביתה. הם כבר לא נמצאים, עכשיו יש לנו עננים חדשים. על העננים החדשים האלה שקיבלנו בט"ו בחודש, על זה אנחנו יושבים בסוכה. אז על זה אתה צריך לעשות זכר. כי העננים ההם הלכו ועכשיו קיבלנו עננים חדשים. אז על זה אתה עושה חגיגה. אלה הדברים שיש לנו תשובה בשם הגאון מווילנה, דבר נפלא ביותר. אני רוצה ברשותכם ללמוד יסוד נפלא, והיסוד הנפלא הזה שאני רוצה ללמוד איתכם, הוא קצת מה שנקרא, הביא לי מבט חדש על כל הנושא של חג הסוכות, בעזרת השם, ואני רוצה לשתף אתכם ברעיון בסייעתא דשמיא. ישנו ספר שנקרא שם משמואל. הספר שם משמואל הוא של האדמור מסוכותשוב, הבן של אבננזר. יש לו ספר נפלא ביותר, נקרא בשם שם משמואל. רעיונות כברים עמוקים מאוד, דברים יפהפיים. בשם משמואל סוכות תרע"ג, הוא שואל שאלה מאוד יפה. המקום הראשון שנמצא סוכות בתורה, אמרנו נמצא, ויעקב נשא סוכות אבי ולא בית, ולמקנה הוא עשה סוכות. זה המקור, והטור מביא בשם אחיו, שסוכות שייך ליעקב אבינו, כי יעקב נשא סוכות אבי ולא בית, ולמקנה הוא עשה סוכות. רבותיי, מה זה ולמקנה הוא עשה סוכות? אז יש לנו את הפירוש של התרגום. התרגום אומר שהוא בנה בית, הכוונה הוא בנה מת מדרש, כך הוא אומר, ואיבן לא בית הוא בנה בית מדרשה, ולמקנה הוא עשה סוכות, הכוונה של הדברים הפרטיים שלו, המקנה שלו, מה שצריך לעצמו, זה הוא שם בדירת הרי. בית מדרש הוא עשה של קבע. ואיבן לא בית, הכוונה בית מדרשה, זה מה שהוא עשה. אבל לעצמו, למקנה הוא, שעשה למקנה שלו, מה עשה? ושם סוכות דרי. אז אחד הדברים שאנחנו לומדים בסוכות, יש לנו 7 ימים בדירת הרי, ללמד אותנו שאנחנו כאן נמצאים בעולם הזה, בדירת הרי. זה מה שעושים. אל תצבור הון, אל תעשה שום דבר, אתה משאיר לאחרים חיליך. ולכן אחד הסיבות שאנחנו קוראים קהלת בחג הסוכות, מה? כי אתה יודע, אדוני, אבל אבלים אמר קהלת, אבל אבלים הכל אבל, להגיד לך הכל שטויות. אז אם אני הייתי אומר אבל אבלים, מי אתה שתגיד? אבלים שלמה המלך, החכם מכל אדם, העושר האגדי שלמה המלך, הוא אומר לך אבל אבלים, אתה יכול להאמין לו שזה אבל אבלים. נו, אז זה הקריאה שקוראים כדי להביל את העולם הזה. אם אדם יודע שאין לו מה לתרוח בעולם הזה, כדי שלא יריבו על ידים, כמו שכתוב בגמרא, שהוא השאיר חרב קבא דמוריקה, אז הכל נרגע, ככה אתה רגוע, אין לך אחרי מה לרוץ. טוב. אז זה חורה הראיה של סוכות, והשבעה ימים ימי שנותינו בהם 70 שנה, וכל הדימויים של העד שלך הקדוש, כמו שהוא מדבר בהרחבה גדולה. אבל מה אנחנו יכולים לעשות, שאדוננו אורחיים הקדוש, זכותו תגן עלינו, כותב שיעקב אבינו היה ראשון בהיסטוריה, שעשה סככה לבעלי חיים. עד שהגיע יעקב אבינו, אף אחד לא עשה סככה לבעלי חיים. הראשון ששכח בעלי חיים היה יעקב אבינו.
כך כותב אור החיים הקדוש. ועל הפלא הגדול הזה ששמו סככה על בעלי חיים נקרא שם המקום ההוא סוכות. אור החיים, רבותיי, אור החיים הקדוש, זכותו תגנו, רבי חיים בן עטר, כותב שיעקב אבינו היה ראשון, ועל שם הפלא המופלא הזה קראו למקום הזה סוכות. קראתי את המאמר פעם, פעמיים ושלוש, אור החיים הקדוש, קודש קודשים. אני רוצה לשאול רק שאלה פשוטה מאוד. מישהו יודע כמה כבשים עלה ליעקב אבינו? 600,000. מספר די קרוב. אה? די קרוב. יש עוד איזה אופציה? אין עוד אופציה? 400 זה אתה מדבר על החיילים של עשיו. לא, הכבשה. הכבשים? כן. 400? אני לא מכיר, יכול להיות. אני יכול להביא לכם מדרש. 60 ריבו כלבים שומרי עדרו של יעקב אבינו. יש לכם? 600,000 כלבים. אחד אמר 120 ריבו כלבים שומרי עדרו של יעקב אבינו. כמה זה? 1,200,000 כלבים. שמרו על האדרים של יעקב אבינו. רק מי שסיבק את הבונזו ליעקב אבינו עבור הכלבים היה טייקון. לספק אוכל ל1,200,000 כלבים? 1,200,000 כלבים? רציתי לפגוש איזה רועה אחד בדרך לדימונה, לשאול אותו, הרועה, יש כלב רועים, כמה על כל רועה, כמה כלבים יש לו כדי לשמור על העדר שלו? מה, כמה זה? לא יודע. זה שואל איזה רועה שמתמצא בזה, בדרך כלל הרועים יש להם כלבים שהולכים עם כבש בורח, אז הוא רץ שמה קדימה, עכשיו הוא חוזר בחזרה. כמה יש? לא יודע אם זה 1:10, 1:20, אין לי מושג. תעשו חשבון עם כל כלב שומר על 20 כבשים, בבקשה תעשו 1,200,000 כלבים, בבקשה, אני לא למדתי ליבה, תעשו בבקשה ככה, ויצא לכם כמה זה יוצא. נו, ברוך השם, בסייעתא דשמיא. נו, רבותיי, לשים סככה רק ל1,200,000 כלבים. יעקב אבינו שם לבהמות, שם להם סככה, ולכן קראו לזה סוכות, אטרקציה. הבל היה רועה צאן, לא עשה את זה. קין, הבל היה רועה צאן. אברהם אבינו היה רועה צאן, לא עשה את זה. יצחק אבינו היה רועה צאן, לא עשה את זה. דוד המלך ראה את צאן אביו, לא עשה את זה. הראשון ששם סככה לבעלי חיים הוא יעקב אבינו. מה קרה? אם הקדוש ברוך היה חושב שצריך לשים להם סככה, היה כותב בתורה, בבקשה יש לך כבשים, תשים להם סככה. אין כזה סביעו לשים סככה. הקדוש ברוך הוא אומר, תשמע, כמו שחתולים אין להם סככה, וכמו שעכברים אין להם סככה, אז ככה גם לחתול, גם לכבשים אין סככה. מסתדר, אין להם בעיה של חמסין. לא ראיתי בחיים שלי שיש שור אחד שמזיע. הייתי בחפץ חיים, כולם מטפטפים, השברים נמצאים ברפת, ואף אחד לא, אף אחד לא מזיע שום דבר. ניסיתי לראות אם מישהו ליד המעברר עושה ככה. אף אחד לא נמצא, אף אחד לא עושה מעברר, אז לא חם להם כנראה. הכל בסדר גמור. אז למה צריך לעשות להם? בא יעקב, היא נעשה להם שכחה. מישהו כאן אמר נכון, 600,000, יש גרסה כזאת. גם שהכבשים שהיה ליעקב ויעקב אבינו היה 600,000. אמת, אז פירוש דבר על פי החשבון הזה, זה כבש וכלב. זה על פי החשבון הזה, אבל בסדר, אני מקבל את הדברים. ראיתי את זה בנועם מגדים, ראיתי את זה בכמה מקומות, שזה המספר. רבותיי, על כן קרא שם המקום ההוא סוכות. סוכות, זה על שם הדבר הזה, שואל הספר שם ישמואל, תף רשעים ג' סוכות, על שם שיעקב אבינו עשה סככה, והכניס את הכבשים שלו בתוך הסככה הזאת. מה זה על כן קרא שם המקום סוכות? זה סוכות. כך הוא שואל, שאלה יפה מאוד. אני רוצה לענות תשובה, אבל בעזרת השם את התשובה נביא בעוד חצי שעה. קודם כל בואו נבנה את היסוד. אני חשבתי שברוך השם אנחנו נמצאים אחרי יום כיפור. אתם זוכרים? שבוע שעבר, יום שני יום כיפור, אתם זוכרים? אתם זוכרים? זה היה לפני 6.5 שנים נראה, נכון? יום שני שעבר, אנחנו בסך הכל, 8 ימים אחרי כיפור. זה הכל, יום שני שעבר, בשעה הזאת, אמרנו אשרי יושבי ביתך של נעילה, התחלנו כבר נעילה, לא עכשיו, אחרי 5, אבל היינו כבר באותותות, אבינו מלכנו של מנחה. ברוך השם, מסיעתא דשמיא. ביתי בטוח, אמרנו אבינו מלכנו חותמנו, חותמנו, חותמנו וחותמנו, ראיתי בעיניים של הקדוש ברוך הוא חותם, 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 כותב מאושר, העביר את הדף. אמרתי שמע ישראל, השם הוא אלוקים,
נגמר, אמרו קדיש, תקעו בשופר, שמעתי את הבת קול בבני ברק, מקווה שגם הגיע אליכם, לך אכול בשמחה לחמך ושתה לטוב יניך, כי רצה אלוקים את מעשיך, ברוך השם, האווירה טובה, הלכנו הביתה, חיכו לנו שם מוגת גבינה וקפה, וכמובן יין, לעשות הבדלה, ברוך השם, הכל בסדר, ובורא מאורי האש, הכל בסדר גמר. יופי, גמרנו עם זה, חשבתי ברוך השם, הכל בסדר. סיימנו את החגים, ברוך השם, בסייעת הדשמיא, עכשיו סוכות, יש מצב, מה שנקרא, קצת לשמוח, הכל בסדר. רבותיי, מביא השם משמוע את זוהר, פחד אלוקים. הדבר הזה הוא פלא. למה הדבר הזה הוא פלא? כי כל המושג שיש לנו, מחילת אבונות, כל המושג של מחילת אבונות, נולד סוכות בעקבתו. כך אומר המדרש. שואל המדרש, ולמה נאמר שלוש פעמים שמחה בחג הסוכות? כך שואל המדרש. שלוש פעמים שמחה. למה נאמר שלוש? בפסח אין שמחה אפילו פעם אחת. בשבועות נאמר שמחה פעם אחת, בסוכות שלוש. שואל המדרש למה? אומר המדרש, לפי שבפסח אנחנו דונים על התבואה, ויות ואנחנו נדונים על התבואה, אנחנו במתח, לא יודעים מי יהיה תבואה, לא יהיה תבואה, כן יהיה תבואה, לא יהיה תבואה, אנחנו במתח, לא יודעים, ויות ואנחנו לא יודעים, אז לכן לא נאמר בו שמחה, אבל בחג השבועות שימי קציר חיטים, כבר קוצרים את החיטים ויודעים שמה, שהחיטים הצליחו, אם יודעים שהחיטים הצליחו, אז ברוך השם הכל בסדר, אם הצליחו, אז לכן יש לנו שמחה אחת, אז למה לא מופיעים פעמיים שמחה? אומר המדרש, שעדיין הפירות לא נידונו. למה? כי בחג העצרת נידונים על פירות האילן. אז אנחנו לא יודעים מה פירות. אבל הגיע חג האסיף, חג הסוכות, יש ענבים ויש עסק ויש נקטרינה ויש תאנים ותמרים, הכל הצליח, אז יש כבר פעמיים שמחה. ברוך השם, חג האסיף. שואל המדרש, בסדר, הסברת לי פעמיים, אז מה שלוש? והפעם השלישית אומר המדרש, לפי שזכינו למחילת אבונות. על המחילת אבונות זכינו, ברוך השם, לכן אנחנו שמחים. רבותינו כותבים לנו יסוד נפלא, שמחה יש כשבן אדם נמחלו לאבונותיו, אם לא נמחלו לאבונותיו אין שמחה, אתה רוצה לדעת שמחה מתי? מחילת אבונות מביא שמחה, אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה, אדם לא שמח כי יש לו עבירות שחוצצות בינו לבין הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא כל הזמן שמח והוא דורש מאיתנו להיות דומים לו, עבדו את השם בשמחה, ככה הוא דורש מאיתנו, לעבוד בשמחה. צדיק חת כללות בפרשת כי תבוא, כנגד זה צדיק חת קורבנות, כנגד מה? תחת, אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה. למה צריך לעבוד בשמחה? איך כתוב שם אצל דניאל? מדוע פניכם רעים היום? הוא שאל אותו. למה? אין זה כי אתם לא מבסוטים במלכותי. אם היית מבסוט מזה שאני מלך, היית שמח. למה אתה בדיכאון? מה קרה? רבותיי, למה אנחנו בדיכאון? אתם יודעים למה דיכאון? הסיבה פשוטה מאוד, אנחנו בדיכאון כי יש לנו עבירות. ילדים שאין להם עבירות, ילדים קטנים בני שנתיים, אתה רואה אותם בקופת חולים, אתה בא איתם, אתה רואה ילד יושב מולך, אתה לא יכול לא להגיב לו, נכון? הוא מסתכל עליך, אתה מסתכל עליו, אתה עושה לזה, זה ככה מבסוט. אתה עושה למבוגר מולך, הוא עושה לך ככה. למה? למה הילד צוחק והמבוגר עושה לך ככה? כי הילד אין לו עבירות, אתה עושה לו פרצוף, כמה עם הפנים, אתה אוהב אותו, אוהב אותך על המגע. אתה רואה מוגר, אתה עושה לו... הוא מסתכל עליך, מה יש לי איתך? מה אתה מבסוט? מה קרה לך? אתה בסדר אתה? כנראה ברחת מהרצוג. מה אתה מבסוט? מה קרה? מה קרה? אתה קודם בקופת חולים, מה אתה בלחץ? אתה לא נמצא ב-MRI, כולו קופת חולים. מה, אסור לך להיות בשמחה? מה קרה? האדם לא בשמחה, למה הוא לא בשמחה? כיוון שיש לו עבירות. מתי שאנחנו מתנקים מעבירות, נגמר יום כיפור, פורץ את השמחה, עבדו את השם בשמחה, זה מה שכתוב. ולכן הפתיחה של יום הכיפורים, מה היא? ולאיש רעי לב שמחו, אדם שנהיה ישר בלב שלו, הוא שמח. מחילת יום הכיפורים, אומר המדרש, מביא שמחה. זה השמחה שיש לנו. מקבלים שמחה חדשה בלב, על מה השמחה בלב? שנמחלו אבונותינו. הייתי בטוח, נגמר יום הכיפורים, שמחה, סוכות, מיד הלכנו, הכל בסדר, נגמר הסיפור. רבותיי, מביא השם משמואל, מביא זוהר בראי המאמנה. ואני רוצה לומר לכם את הזוהר הזה, ובאמת היום התחלתי להבין כמה וכמה דברים שלא הבנו לי קודם, מקבלים פשט חדש בכל הסוגיה הזה, בואו ננסה להבין אותה עד כמה שידנו משגת. רבותיי, אני רוצה לעשות משוואה, אבל אל תעשו משוואה כי זה לא דומה לא כמו. אבל כתוב בחז"ל, שאם אתה רוצה לדעת מה זה מלכותא דשמיא, תסתכל במלכותא דערא. אתה יכול לראות פה כל מיני דברים,
אתה רואה פה כל מיני דברים, אתה יכול לראות את זה גם שם, אז זה מלכותא דשמיא, מעין מלכותא דהרה. אני לוקח דבר, כמובן לא דומה, לא כמו, אל תנסו בכלל להשוות, אבל פשוט אני רוצה להשוות, כי אין לי, אני חייב להגיד את זה. רבותיי, מה קורה לשופטים שיושבים בבית משפט? שומעים אדם אחד שהפרקליטות החליטה להשית עליו איזה אבון מסוים, והביאו 100 עדים שהבן אדם הזה הוא לא בסדר. הסנגוריה לעומת זה הביאה 200 עדים שהוא כן בסדר, והוכיחה אחת לאחת שהכל שטויות, דם תפלו עליו ולד כזה, וכתוב אין כלום כי לא היה כלום. זהו, יפה מאוד. 3 שנים דיונים, בגמר 3 שנים באים השופטים ומכריזים פה אחד, לא פחות. אומרים, הבן אדם הזה זכאי. 2 אומרים, 100% זכאי, 1 אומר זכאי מחמת הספק. זאת אומרת, 2.75 שופטים אומרים זכאי. ברוך השם, 5 שנים של סבל ועיוות הדין שהבן אדם עובד, מה קורה איתו? לוקחים אותו על הכתפיים, המשפחה שלו באולם בית משפט, ושרים לו, הוא זכאי, ככה רוקדים איתו מסביב, נכון? חגיגה, ברוך השם. אחרי זה לוקחים את העורך דין שלו, שמים גם אותו על הכתפיים, ואומרים לו, הנה, בזכותך, ואחרי זה לוקחים את מלבר הבנק שנתן אשראי כדי שיזכו במשפט, וכולם רוקדים, הכל עובר בשלום. יוצאים החוצה, הקטגוריה, נכון? יוצאים הקטגוריה החוצה האלה עם הקרחות, יוצאים החוצה כולם, וכולם שרים להם וכל קרני רשעים אגדה, היום שרים להם איזה שיר. הם חוזרים בחזרה לרחוב צלח הדין, שם הם יושבים הפרקליטים, יושבים ועושים חשבון נפש. איך יכול להיות? ישבו פה טובי המוחות של היועץ המשפטי לממשלה, והסגן יועץ המשפטי לממשלה, וזה ישב, והפרקליט הראשי, והסגן פרקליט הראשי, ואמרו כולם שזה 100% אשמה, 100% אשמה. וככה הוציא אותה, אפילו אין אפילו אחד שאומר שהוא אומר, גם אחד אומר שהוא הוא לא מרשיע, הוא מזכה אותו מחמת הספק, הוא אפילו לא מוצא בך. מה עושים? הם מחליטים פה אחד, מה לעשות? להגיש ערעור. ערעור. אמרתם ערעור. מה עושים כשמגישים ערעור? מגישים עוד פעם לבית משפט. מביאים 3 גמדים חדשים, מביאים לפעמים את כל זה, ומתחיל ערעור חדש. זה מלכותא דהרה, פה זה כך נעשה. למרות שאמר לי היום מישהו שבארצות הברית אפשר להערר רק אם הורשעת לרע, אבל אם יצאת זכאי אין ערעור. הפרקליטים לא יכולים להערר אם יצאת זכאי. אם יצאת חייב הסנגורים יכולים להערר, אבל לא אם יצאת, אם יצאת חייב אפשר להערר, אם זכאת זכאי לא. כך אמר לי היום מישהו. טוב, רבותיי, הערעור הזה חשבתי שהוא רק פה במלכותא דהרה. אומר הזוהר מלכותא דשמיא אותו דבר. יצאת מכיפור, למחרת כיפור הקדוש ברוך הוא חתם את הכל, י"א בחודש תשרי על הבוקר, חוזרים הקטגורים. למה? כי ביום כיפור הקדוש ברוך הוא יושב לבד, אף אחד לא נמצא שם, הקדוש ברוך הוא יושב לבד, ונשגב השם ביום ההוא לבדו, הקדוש ברוך הוא יושב לבד, וחוץ מזה שהוא יושב לבד, כתוב בפסוק, ויהי ערב ויהי בוקר, יום אחד זה יום הכיפורים. למה? כי הקדוש ברוך הוא בו לבד בלי אף אחד. אחד. איפה המלאכים? מלאכים נבראו ביום השני. ביום הראשון הוא יושב לבד, הקדוש ברוך הוא יושב לבד. אף אחד לא אומר לו מה להחליט, אף אחד לא אומר לו מה לכתוב, אף אחד לא אומר לו מה לוותר. הוא לבד, עובר על הסעיפים, הוא גם עובר על המחשבות שלנו. מחשבות יודע רק הקדוש ברוך הוא, מלאכים לא קוראים מחשבות. והיות והם לא קוראים מחשבות, לכן מה? אז הם לא יודעים מה אנחנו חושבים, אנחנו כל הזמן יש לנו מחשבות טובות, רק מחשבות טובות. איי איי איי, אם הייתי יודע שיש פה שיעור, הייתי בא קודם. איי איי איי, אם אתה יודע שהרב היה פה, הייתי מגיע קודם. אתה עובר ליד הלוטו, ומילא את השש, לא יצא לך 6, יצא לך רק 5, אומר איי איי, אם הייתי זוכה 100 מיליון, הייתי פה למעלה, מרים עוד 4 קומות, עושה פה ישיבה במפורת יוסף, מקרח חזרה לתשובה עם מקווה, ושנור 3 אירועים שמחים למטה, הייתי עושה משהו, איי, הפסדתי, לא הרווחתי, אתה חושב מחשבות טובות, מצרף אותם למעשה, לאט לאט אתה מקבל עוד ועוד, מצרף אותם למעשה. כל זה בא ביום הכיפורים. נגמר יום כיפור, חשבתי גמרנו. אומר הזוהר, מה פתאום? בי"ד א' בחודש תשרי מגיעים הקטגורים, ומתחילים לשאול שאלות. מה, הוצאת אותו זכאי? ריבון הזה כולה, אותו הוצאת זכאי? וואלה, ככה חבילות היה לו, היה, תמתי את זה פה, ככה בחרת לו. מתחילים שאלות, מתחיל דיון שנוסף. אתם יודעים מה, מתי יש דיון נוסף?
יש מועד ב' לדיון. אתם יודעים מתי? מתי מועד ב'? או שנה רבה. או שנה רבה מועד להגשת עירורים על פסק דין של יום כיפור. שמעתם? כותב הרי קנאתי. אנחנו אומרים בני דות אשכנז, אומרים בתפילה ונתנה תוקף קדושת היום, כי הוא נורא והיום. אצל בני דות ספרד זה נמצא לפני לפני הלכה שאני חושב, נכון? או שאני טועה? בחזרה זה נמצא? טוב, מה? לפני, יפה מאוד. אני מקריא לכם מה כתוב ברקנתי. אנחנו אומרים בראש השנה יכתבון, וביום צום כיפור יחתמון. כותב הרקנתי. בראש השנה ישפטון, וביום הכיפורים יכתבון, ובשנה רבה יחתמון. גרסת הרקנתי. פירוש הדבר שהחתימה הסופית, על פי מה שנאמר כאן, לא נעשתה. מתי זה נעשה? זה נעשה, בהמשך זה נעשה. בהמשך, שם זה נעשה. פירוש הדבר, כותב לנו השלה הקדוש, דה לך, אדם צריך לדעת, שיש לנו שני מועדים. יש מועד אחד של 10 ימים בין ראש השנה ליום הכיפורים, ויש 10 ימים נוספים מאחרי יום הכיפורים עד השנה רבה. פעמיים יש לנו 10 ימים, ו10 ימים האלה שבהם אנחנו צריכים לדעת את הכוח שלנו לעשות תשובה, כי עדיין זה לא נגמר. באים המקטרגים, כותב הזוהר, ודורשים דיון מחודש לגבי אנשים מסוימים. למה חתמת אותו? בזכות. ומגישים עירור. ועל העירור הזה צריכים לענות להם תשובה. ולכן אומר לנו הקדוש ברוך הוא, תעשו לי טובה. אני צריך להשיב למקטרגים, כי הקדוש ברוך הוא קבע בבריאה שצריכים להשיב למקטרגים. אז מה עושים? אם צריכים להשיב למקטרגים, מה עושים? אומרים לנו, דבר ראשון, מוצאי כיפור, תתחיל להכין את הסוכה. ילכו מחיל אל חיל. למחרת בבוקר תקום יותר מוקדם. למה? אם קראתי כאן דבר, מה חתמתו? לא לזכות. למה, מה ולמה? אומר, תראה איך בלא שלם. תראה איך הוא השתפר, ברוך השם. אז כל זה, אתה מראה שהוא השתפר, הוא יש שינוי. זה עדיין לא מספיק. מה צריך לעשות? לכן נכנסים לתוך הסוכה. בסוכה אתה נמצא בצילה דממנותה, תחת ידיו של הקדוש ברוך הוא, וזה מה שמגן עליך. כי מתחת ידיו של הקדוש ברוך הוא, מלאכים לא יכולים להוציא אותך החוצה. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, כנס איתי לסוכה, אני אגן עליך מפני המקטרגים. כי המקטרגים לא נחים. רבותיי, מגיע הושנה רבה, כתוב בכל המפרשים כולם. אנחנו סובבים את הבמה 7 פעמים, כדי להכניע את כל כוחות הרשע שנמצאים ביריחו. כידוע לכולם, מי שקצת יודע מה היה יריחו, יריחו היה מקום תשובת של כל כוחות התומעה שהיו בעולם, כשרחב הייתה הסמל לנושא של כוחות התומעה. היא הייתה הסמל. וחזל אומרים, אין לך אומה בעולם שאין לה בית ביריחו. כך כתוב בחזל. אין לך שר ואומה בעולם שאין לה בית ביריחו. למה? מרכז התומעה של העולם הייתה שם. שם הם ישבו. לכן סבבו אותה 7 פעמים כדי להכניע את הכוחות, כאשר הכוחות האלה נמצאים תחת מטריה של המספר 7. רבי צדוק הכהן מלובלין אומר שהרבי מאיזוויצה אמר לו, אם אתה רואה דבר אגדה במסכת מסוימת, תדע שזה שייך למסכת. איפה נמצאים כל ענייני היצר הרע? הכל במסכת סוכה. 7 שמות יש לו ליצר הרע. 7 שמות. על מה 7 שמות? 7 שמות שיש ליצר הרע זה 7 כוחות. אלה הכוחות שיש ליצר הרע. רבותיי, מגיע חג הסוכות, אומר הקדוש ברוך הוא, כנסו אליי לסוכה. מה יש בסוכה? אומר השם משמואל, דבר נפלא. הסוכה, יעקב אבינו עשה סוכה פעם ראשונה. שם שם בהמות. אתה יודע למה שם שם בהמות? אמר פה מי שאמר, 600 בהמות היו ליעקב אבינו. ויש כאלה שאומרים את זה. למה 600 אלף? כתוב בכמה ספרים, בספרי החסידות מלאים בזה. המקור שזה ככל הנראה זה זוהר. כל נשמות ישראל היו בתוך הכבשים של יעקב אבינו. כל נשמות ישראל היו בכבשים של יעקב אבינו. ולכן הוא מסר את הנפש שלו עליהם. גנובתי יום וגנובתי לילה, הייתי ביום אכל אני חורב, וקרח בלילה ותדע. מה אתה מוסר את הנפש שלך? שיבואו, יאכלו אותם. לא, זה הנשמות של עם ישראל. נשמות של עם ישראל צריך להגן עליהם. ליעקב בנה בית, כי יעקב לא היה לו שום אבון, אומר השם משמואל. הוא יכול לבוא לגור בבית. הכבשים שהיו תחת השליטה של לבן ושהו במקורות תומה, הם צריכים הגנה. איזה הגנה עושים להם? שמים אותם בסוכות. לכן כל אחד שיש לו עבירות
חייב להיות בסוכה לקבל הגנה של הקדוש ברוך הוא, כמו שיעקב אבינו עשה הגנה לכבשים, אומר השם משמואל. רבותיי, אם ככה בסייעתא דשמיא, שאנחנו נכנסים לחג הסוכות, צריך לדעת שהשטן הוא מגרה אותנו, הוא בא מתגרה בקדוש ברוך הוא. לכן בשעה שאנחנו מנענים, כתוב בחז"ל, אסור לומר לשטן גירה בעיניך. למה שתגיד לשטן גירה בעיניך? כי ברגע שאתה מחזיק את הלולב, אתה כביכול מתגרה בו. עושה לו גירה בשטן בעיניך. למה? כיוון שכל מה שהוא רוצה לקטרג עליך, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את האפשרויות להגן על עצמנו. נתן לנו חרב שלו. הלולב נקרא בלשם רבותינו שרביטוי של מלך. זה החרב של המלך. בא השטן, אתה באמת עושה ככה. למה יעשה? יכלת לעשות פעם אחת ככה ויצאת ידי חובה. אתה עושה למעלה, למטה, ימינה, שמאלה, הלוך, חזור, כל מקום, שלוש, אתה מנענע. מה קרה? כמו ששופר אתה שופע 100 קולות, אותו דבר נענועים, אתה עושה כל הזמן, חכה מה שחכה לך בעזרת השם, כמו שנה רבה, ביחד עם תשרת, ביחד עם תקיעת שופר, כל משחד במנהגים שלו. הכל זה כדי להכניע את אותו יצר הרע ואת אותם מקטרגים שמחפשים אותנו. זה הכוח של הישיבה בסוכה. הרב כבר הגיע, אני רק רוצה לסיים בשנייה אחת רק. כולנו יודעים שרבי ברח לו, ברח עגל אחד, נכנס לו מתחת לחליפה, ברגע שנכנס לו לחליפה אמר לו, לך כי לכך נוצרת, קיבל איסורים. אמר הרב נתן וייכטפוגל, אם לא היה כאן עבירה, אולי מקבל איסורים. כך אומר, אם אתה רואה שהוא קיבל איסורים, סימן שהקדוש ברוך הוא תבע אותו על משהו, הנוער תבע אותו, אם נכנס לך מתחת לחליפה, אל תדחה אותו החוצה. אומר הרב נתן וייכטפוגל, אם זה ככה, אז אותו דבר אתה יכול להגיד, מי שנכנס תחת המחיצה של הקדוש ברוך הוא, אתה לא דוחה אותו החוצה. אתה משאיר אותו שם, הוא נמצא בסוכה, אתה לא זורק אותו. ולכן אומר הקדוש ברוך הוא, כנסו לסוכה שלי, ובכך תהיו מוגנים, ויהי רצון בפני אבינו שבשמיים, שיחתום את כולנו לשנים טובות, רבות, נעימות וטובות, שנזכה כולנו בעזרת השם, לשנה של בריאות טובה, של פרנסה טובה, של שידוכים טובים, של זרע של קיימה, שנזכה לעבוד את השם בשמחה, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, עשה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך בא להם תורה ומצוות, שנאמר, אני חופץ למעתיקו, ידי תורה וידי. Yeah.